שלום חברים, מה שלומכם? קיבלתי מספר שאלות למייל ולפייסבוק בנוגע לשעון חכם. יש היום הרבה שעונים חכמים סינים, הם במחירים ממש זולים לעומת שעונים חכמים אחרים, והיום אני רוצה להמליץ לכם על אחד כזה. כמובן שהלינק נמצא בתחתית הסרטון. השעון הזה הוא מדגם GV08S. זהו שעון חכם שבעצם מתפקד גם כטלפון, יש לו מקום לשים סים, כאן אתם יכולים לראות אותו. הוא נראה מאוד יפה, אני ממש אהבתי את העיצוב שלו. יש אותו בשלל צבעים, בצבע שחור כמו שאתם רואים כאן, צבע קפה, צבע לבן או בצבע כסף. ולשעון החכם הזה יש שלל פונקציות כמו בלוטוס, בלוטוס בגרסה 3.0 שבאמצעותו ניתן להתחבר לסמארטפון שלנו, לקבל שיחות, להוציא שיחות, לקבל הודעות ולהוציא הודעות, לראות שיחות שלא נהנו, להיכנס ללוח שנה, לנגן מוזיקה. בנוסף יש גם מצלמה באיכות של 0.3 מגה פיקסל. המסך הוא מסוג HD IPS OGS LCD, מסך מגע, מסך טאץ', בגודל של 1.5 אינץ', רזולוציה של 240x240 פיקסלים. לשעון החכם הזה יש מגוון פונקציות חכמות ומתקדמות, למשל ניתן לכם עוד דוגמה, מעקב אחרי השינה, בעצם השעון יגיד לכם איך אתם ישנים, ישנים טוב, זזים הרבה, מתעוררים מדי פעם אולי. יש לו גם מעט צעדים מובנה, שיגיד לכם כמה צעדים עברתם במהלך היום או איזה מרחק עברתם. יש גם אופציה לשעון, ברגע שהוא מזהה התנתקות מהבלוטוס של הסמארטפון, הוא בעצם מטריע בפניכם שהסמארטפון הוא לא לידכם. בנוסף גם לשעון יש הקלטה קולית, יש שעון מעורר, יש מחשבון. בואו נדבר קצת על החיצוניות של השעון. השעון עשוי מפלדת על חלד, והרצועת גומי שלו היא רצועה מאוד רכה, ונוח לענוד אותו על היד. דרך אגב, השעון החכם הזה מתאים לרוב מערכות האנדרואיד, כמו שאתם רואים כאן לסמסונג, לנובו, קולפד, HTC ועוד ועוד. כמו שאמרנו בהתחלה, זה המגוון צבעים שהוא קיים, שחור, קפה, לבן שנהב. בנוסף לשעון יש גם חיבור USB, יש בו חריץ הרחבה לכרטיס זיכרון עד 32 ג'יגאבייט, אפשר לשים גם כרטיס SIM בתוך השעון. נוכל לראות שעה אנלוגית במגוון תצורות, כפי שאתם רואים כאן ניתן לראות שלוש תצורות שונות של שעה אנלוגית. כמו כן לשעון החכם הזה יש הקלטה באיכות High Definition, הקלטה מאוד איכותית. כאן אנו רואים את המסך מסוג IPS HD, מה צעדים כמו שאמרנו, מודד מרחק וצעדים. נוכל לסנכרן את השעון החכם עם המכשיר הסלולרי שלנו, לקבל שיחות, להוציא שיחות, לראות מי זה מתקשר. ובנוגע לסוללה בשעון החכם הזה, יש לו סוללה של 500 מילי אמפר, שלפי היצרן הם טוענים שזה מספיק לשבוע של מצב סטנדביי או יומיים של מצב עבודה. אם תעבדו איתו באופן ממש אינטנסיבי אז זה ייקח אולי יום וחצי לפי דעתי, אבל צריך לבדוק את זה. ודרך אגב, שימו לב גם לתדרים שהרשת הסלולרית שלכם עובדת בהם. כפי שאתם רואים, השעון החכם הזה תומך בתדרים של GSM 850, 900, 1800, 1900. יש רשתות סלולריות שתומכות בתדרים אחרים, אז תבדקו קודם תאימות, ואם זה אכן מתאים, תוכלו לשים כרטיסים בתוך השעון החכם. דרך אגב, תראו, יש לו מערכת חכמה שאתם יכולים באמצעותה לאתר את הטלפון שלכם. אם השארתם אותו באיזשהו מקום, אתם משדרים לו דרך הבלוטוס, וכך תוכלו למצוא את הסמארטפון שלכם במקום ששכחתם אותו. שימו לב שגם האופציה הזו די מוגבלת, כי למשל בלוטוס מתנתק אחרי מרחק של כמה מטרים, זה המצב של מעקב אחרי השינה. ועוד משהו, השעון הזה מגיע במגוון שפות כמו אנגלית, צרפתית, ספרדית, פורטוגזית, איטלקית, גרמנית, רוסית וערבית. מה שנקבל בחבילה זה שעון חכם, מגן מסך, סוללה אחת של 500 מילי אמפר וכבל USB כדי להטעין את השעון החכם הזה. וזהו, לפי דעתי המחיר שלו שכרגע עומד על $36 הוא די נמוך וזול וטוב, ולא חייב לקנות שעון חכם של חברות גדולות כדי ליהנות משעון חכם יפה ומתקדם על היד. אז זהו, זו ההמלצה שלי להיום, ועוד פעם הלינק נמצא למטה, הקישור לשעון החכם הזה, אז תהנו.